התחלנו לעלות לכיוון המערה. כמה ערבים חיכו לנו שם, התחילו לדרדר סלעים, לזרוק אבנים, להדליק צמיגים בוערים. צריך להבין שזה פרובוקציה. זה פרובוקציה נגדנו. עכשיו כל האזור בוער. אם אנחנו לא נהיה בקוצרה, גם לא נוכל להיות בתחנת האוטובוס בערד. ברגע שאתה בורח, האויב רודף אחריך. כן, היום המתיישבים שבו לקוסרה ולטיול, ובמהלך הטיול תושבים מהכפר דרדרו סלעים, זה נראה יותר כמו, באמת, יש הקטע הזה, תראה את האבן. זה לא אבן, זה סלע. זה סלע, כן, וואחד סלע. טוב, זה לא פגע בכלום. כן, הוא במהירות שיעוט של חמישה כמה. זה עניין של הטבע, לפעמים יש מפולות, זה לא נראה לי קשור לשאלה. כן, לא, אגב, מי שנפגע בסוף באופן קשה זה הפלסטינים, אבל כאילו... אבל עדיין, האם מישהו יודע, האם את כוחות צהל חילצו את הרכוש של הילדים מכפר קוסה, חיפשו את הטלפונים, ארנקים וכו', מישהו יודע על זה? יש דבר הרבה יותר חמור בעניין של חילוץ ארנקים. כן. משטרת ישראל, אחרי האירוע החמור שם, שלכולי אלמה, מי שראה את זה, זה היה סוג של לינץ', את מי משטרת ישראל בסוף מזמנת לחקירה? אותה משטרה שדיברנו עליה מקודם. במקרה של ירי למוות, מישהו מערבים? הזמינו גם את ההורים האחרים, עירית, לא רק את מי שירה. הזמינו את ההורים של הילדים, שאת יודעת, אלקנה סיפר לנו שכבר התחילו להגיד שמה ישראל ווידוי. את ההורים של הילדים שהלכו למות, הזמינו לחקירה, אפילו לא ערבי אחד. משטרת ישראל קווים לדמותה. אגב, הם יכולים המשטרה להזמין אותו יותר, כי גם האבא של הילד מקבל איומים ברשת מפלסטינים, אז הנה יש הזדמנות, עוד הזדמנות. קלמן. אני תוהה איך ארבעים אחרי, וזה לא האירוע של פלסטיני אחד שם מקורס, היו שם עשרות אנשים, כלומר, זה היה משהו שהוא... ומצולם. הייתה לו נוכחות בכפר, זה לא איזה עשב שוטה, שבארבעים אחרי זה, אני לא חושב שיש מישהו בכפר שמסתכל ואומר, עשינו טעות פה, אוי אוי אוי, באיזה שיקול דעת של מה הפסד אני מבין שאתה לא חיית במזרח התיכון ב-200 שנה האחרונות, כי אין דבר כזה הודעה בטעות. קלמן, התקשורת הישראלית לא חושבת שם טעות. זה בעל מחיר כלשהו. אין להם מחיר, מה זה מחיר של מי? שם לכפר לחפש את העזוב, אתה הלכת לפלאפונים כאדם קרוב אצל פלאפונו. ברור. אני מדבר על האקדח שהם לקחו שם. עזוב אקדח, על פלאפון של ילד. כן, ארי. תראה, החיים... החברים, הפרי האדם האלה. חברים שלך. החיים ביהודה ושומרון מזמנים לנו מצד אחד דו-קיום, ומצד שני הרבה עימותים. עכשיו אני יודע שיש יישוב ליד מגלים, אל תתחילו לצרוח עליי. מגדלים, לא מגלים. מה זה משנה במערב ירדן? עכשיו, היישוב הזה, כן, חי יפה מאוד עם החבר'ה מכפר קוצרה, אל תתקן אותי אם טעיתי. לא, זה לא נכון, היה כבר מקרה לו לצי, אנחנו פלורליסטים. פה אני גם רואה הטיעון של היום, זה רצון ליצור מגע, שהמגע הזה הוא לא טוב, אני רק אגיד משפט אחד. בניסיון ללינץ' לא מסתיים בזה שלצד המנסה לעשות הלינץ' יש אקדח והוא לא יורה פה. זה לא ניסיון ללינץ'. או, זה לא ניסיון ללינץ'. מבקש תשובה הולמת, ציונית. אני חשבתי שאני אהיה סופרת המעוללת ויש את הרוח התגולה, אבל מסתבר שגם ארי הוא סוג של סופר פנטזיה. קודם כל, טוב מאוד שזה לא נגמר ב... ערב של ילד חסביך לילה. אבל להציג את זה בתור סיפור, מה אתם רוצים? הם עשו בסך הכל איזה פעולה בצופים, הם עשו איזה משהו, אוקיי, לא נגמר ברצח של ילד, אבל הסיטואציה... נגמר בהרג של פלסטינאי. כן, בסופו של דבר כן, הסיטואציה עצמה... הם התוקפים, ארי, אתה יודע, הם תקפו. אין שום דרך לייפות את הסיטואציה שבה הילדים מסתובבים במערה והפלסטינים רק בצחוקים מאיימים עליהם באקדח ולא יוצאים מזה שום דבר. אבל ניסיון ללינץ' זה... תראה, כסופרת, ארי זה גם לא מסיבת בר מצווה בנוסח פלסטיני. בקשר לטיול שהלכו החבר'ה האלה, זה הפגנת נוכחות. תשמע, אני לא, כאשכנזיה, אני לא משתגעת על הקטע הזה. כן, לחיכוכים, כן. מותר מצד גאווה, מותר גם מצד... אפשר לבדוק עם זה כמה רציני הלינץ' הזה. נגיד לשלוח את ארי כמו... לא מהרע. אני מחר... לשעה ועשרים מקוסרה. אני ביום השבוע הפנוי שלי, אני הולך לבקר בקוסרה. רק אני לא אבוא עם כיפה כזאת גדולה. כן, בדרום זה המנהרה, בתל אביב זה הסכין, ובשומרון זה האישור או לא אישור. קלמן מצפה שהצבא יפעל בתוך קוסרה. אם התקשורת הישראלית טוענת שבעצם היהודים אשמים, היא לא טענה את זה. היא כן, מי שלא בא, חברים, מי שלא בא ולא נותן כותרת אחת על הרצחנות האסלאמית, על אלה שרואים ילדים יהודים ורוצים לרצוח אותם, לא הייתה כותרת כזאת, הוא משתף איתם פעולה. האירוע הסתיים 1-0 לטובתנו.